טוב, תסתכל. פה. זה. אתה פותח פה. כן. מרים את הרשת. מרים את הרשת. סוגר ככה, מוציא את זה, שוטף עם מים. מבפנים ובחוץ. כל כמה זמן צריך לעשות את זה? בוא נגיד, מה זה כל כמה? כל שבוע בוא נגיד הצלח. כן. כל שבוע. אתה שם את זה, מכניס את הרשת הזאת בפנים גם, וסוגר אותו פה. כמו מזגן. כן, יפה. עכשיו, בשביל להוריד את אתה מוריד את הרובוט, מחזיק אותו פה, שם אותו במים. משקיע אותו בצורה כזאת, תיקח טיפה למים. זה כאילו מתח נמוך הרובוט? זה מתח נמוך, 12 וולט. תראה, אני פותח את הכבל עד הכמה, משחרר את הכבל. אחרי שורת, זה הכי קל ופשוט, לא צריך להסתבך. אתה גם בשבילך עצמה, אתה רק מוציא אותו מהחשמל, מוציא אותו מהמים, מרים אותו, פותח את המחסם, שוטף אותו, מרגיע בחזרה. יש לנו את זה. תקע. זה כאילו כל הזמן יכול להיות מחובר. כן, כן. עכשיו שהוא במים, אני לוחץ. הוא מתחיל לעבוד. תראה, הנה הוא מתחיל לעבוד. זה כמו נגמש. מה שקרה? מה הוא? תבין? איזה דבר. תבין, הוא עולה, הוא רץ, מטפס. כן? כן. איך אני יודע שהוא גמר? עכשיו, הוא מתוכנת בערך כשעתיים עבודה. אחרי שעתיים הוא מפסיק לעבוד. הוא מפסיק לעבוד, השנה גם מפסיק. השנה אתה תראו אותו דלוק. עכשיו, אחרי שעתיים שהוא עבד, אתה רוצה שיעבוד עוד הפעם. איך אני יודע? מה אתה עושה לו? אתה מכבה, כן. לוחץ. מכבה ומדליק? לוחץ, מחכה 15-20 שניות ומדליק בחזרה. זה כל הפעולה שלך איתו. מה זה כל השאר שם? זה שום דבר, יש לך פה הכל, אתה יודע מה, תשב איתו בראש שקט, תעבוד. עכשיו, אתה יכול להשאיר אותו גם כשהוא עובד. לא, אבל איך אני יודע, אתה אומר, כמה זמן הוא צריך לעשות לבריכה? הפעלת אותו, הוא עובד שעתיים, הוא מפסיק. כן, אבל איך אני יודע אם הוא גמר או לא את הבריכה? אחרי שהוא מתוכנן כזה שהוא גומר את כל הבריכה, כן. והוא מפסיק לעבוד. עכשיו אם אתה רואה שעדיין יש לך קצת לכלוך, אתה מבין? אתה מכבה, מחכה 15-20 שניות ומדליק אותו בחזרה. ואני מוציא אותו ושם אותו פה? הוציא אותו, אתה מקפל אותו יפה על זה. אתה מקפל את הכבל פה על זה, אתה מניח אותו בבריכה. הבנתי. כל כמה זמן אני צריך לשים אותו בבריכה? בוא נגיד פעמיים בשבוע. 3 פעמים בשבוע. עכשיו בגלל המצב הזה פה שיש לך 3 פעמים בשבוע. תן לו לרוץ. עכשיו איך אני מוציא אותו? אם הוא נגד גמר לי שם, אז אני צריך להיכנס לבריכה, לצלול ולהביא אותו. לא. אתה מוציא אותו בצורה כזאת. אתה מושך את הכבל אליך. כן. אני אחבר אותו שנייה. חיבאתי אותו, אתה מביא אותו נגיד לפה. מושך אותו. אני יכול למשוך אותו מהכבל? כן. הבנתי, בסדר. אתה מושך אותו בצורה כזאת ככה, מביא אותו עד לפה ככה, הוא קל. אתה מביא אותו עד בצורה כזאת, בא ומרים אותו, הופ. הבנתי. אבל כשאני מפעיל אותו, אז הכיסוי צריך להיות פתוח. אתה יכול להפעיל אותו גם כשהכיסוי סגור. אין שום בעיה. רק תשאיר אותו במקום הזה, איפה שהוא עומד לך פה, זה הפינה הכי נוחה והכי קרובה לבריכה. זאת אומרת, גם אם הכיסוי יהיה סגור, אתה מבין, הוא לא מפריע לו. הוא יורד למים, עושה את העבודה שלו. תסתכל, אני עכשיו לוחץ, מפעיל אותו, עובד, זה לו עמוד שעתיים דרבוטיקה. זה המקום הכי הטוב שלו, אתה מבין? מסודר, כן, ככה